אחרי הלידות התחלתי לעלות במשקל כי פשוט אכלתי בלי הגבלה עד שבאמת הגעתי למשקל של קרוב ל-100 קילו, אני חושבת שזה היה 95 קילו, כבר לא עליתי על המשקל ולא רציתי לראות את עצמי במראה. ובנוסף, כמובן שהעודף משקל גורם לזה שגם מאוד לא נעים לדבר מול אנשים. אני גם ככה סבלתי מרגשי נחיתות ופחד קהל, וכמובן שזה פוגע גם בעבודה. אתה לא מדבר, לא שומעים אותך, לא רואים אותך. ואז החלטתי שאני חייבת לעשות שינוי בחיים. ונרשמתי לתוכנית שבעצם לימדה אותי שמה שצריך לעשות זה בעצם לשנות הרגלים ולשנות אורח חיים. וזה מדהים איך מדבר כזה, כל החיים שלך משתנים, כל המחשבה שלך משתנה. אתה פשוט הופך להיות בן אדם אחר, מלא ביטחון, עם המון כוח, פיזי ונפשי. זהו, שינה לי את החיים מהקצה לקצה.